לא, אבל לא. هذا شيء يعني אני מתחיל. חבר'ה, טוב, אני שבהרצאה, בגלגול הקודם היה בלאגן, אז סידרתי את המצגת. קודם כל, המצגת הקודמת פרסמתי הייתה עם כל ההתחלה של האסמבלי, שלמדתם מבנה מחשב, פיצלתי את זה, השארתי את זה לסלס מי שרוצה, חזרה טיפה על האסמבלי הפשוט והרגיל, ואנחנו נלמד את מה שלמדתם בהרצאה עם מרינה על האסמבלי. אם יישאר זמן אני טיפה אעשה חזרה על כל הדברים שהגעתי טיפה פספוס בתרגול הקודם. מבחינת התרגול הקודם דיברנו גם על user traits ועל kernel traits, שם ניכנס יותר בלמד Go חדשה שגוגל יצרו. נדבר שם באמת על מה זה user traits, מה זה kernel traits. היה לי מאוד קשה להיכנס שם לדברים כי באמת זה יותר מתקשר לשם, איך אנחנו משפרים את היעילות בעזרת הדברים האלו. ונחזור טיפה על פרפיקסם. נדע אתכם פרפיקסם בהרצאה שהייתה? לא? אז אני אחזור על זה טיפה עוד פעם, כי כן חשוב לי, כי הרבה פתרונות משתמשים בזה. טוב, מבחינת הדברים האלו ראינו. דרך אגב, אם יש לכם שאלות על ההרצאה או הכל, אתם יכולים גם לפנות אליי בעבר. יש שם הרבה דברים ששיניתי עם מרינה, וגם הרבה דברים, מרינה כל פעם משנה דברים תוך כדי פרוסס בין ההרצאות, כי זה באמת קורס חדש, וכל פעם מגיע סטודנטים שמגלים היום, מגלים דברים, ואז כל פעם מסדרים את האלגוריתמים מחדש. אז אם יש לכם איזה שאלות או משהו בעבר, עוד פעם משהו קבלה, אתם יכולים לדבר איתי במייל חופשי. אז מה זה סים? מישהו סופר, יכול להגיד לי? יש, אתה יודע את השם, אני גם יודע את השם. מה ההבדל בין זה לבין סתם רגיסטר? בנקודה אחת, אתה תעשה כאילו כמות של הדוגמה, דוגמה של דוגמה מצגת, זה שאתה נגיד לך כמה מספרים שאתה רוצה לסכום, אתה עוד נגיד 1, נגיד במערב, יש לך כמה מספרים, ותגיד... אז יותר פשוט, אני אקצר אותך, פשוט, במקום עכשיו שיהיה לי איזה, תחשבו על זה רגיסטר ששומר עם מספר יחיד, הוקטור הזה עכשיו יכול לשמור לי כמה מספרים שמיוצגים בכמה אופציות, ויכול לעשות עליהם עם עוד וקטור פעולות במקביל. כאילו, תחשבו שאם עכשיו רציתם, חבר'ה מאחור רק שקט בבקשה, אם חיברתם שני רגיסטרים, פעולה אחת, פה אני יכול לחבר שני וקטורים גם כפעולה יחידה. שהשקעה זה יחבר כמה מספרים ביחד. איפה זה עוזר לי? מטריצות, נראה, יצרתי קודים חדשים כאילו לגמרי, גם הקוד שהראיתי לכם, אני מעכשיו יעלה לגיט קודים, גם את השיעורי בית, גם הכל, ופשוט תראו את זה שם. סבבה? באמת, סינגל אינסטרקשנל מולטיפלר דאטה, זה new set רגיסטרים, אז בעצם הרגיסטרים החדשים שיהיו וקטור, הנה סידרת מצגת גם כמו שרצית, וכמה דברים חדשים שמוגדרים, אז באמת, תחשבו שאשכרה, כאילו, באו חברות, וכל פעם ניסו לשפר את זה, כי בסופו של דבר, מה זה? זה על מעבד, זה על חומרה, יש תחרויות, אינטל, AMD, כאילו גם כרטיסי מסך AMD, כל ה-GPU למיניהם של NVIDIA, יש ממש תחרויות ויש הרבה תצוגות של MMX, SSC ו-AX, AVX יש ל-SSC, אנחנו נדבר על זה עוד מעט. אז מבחינת הסינט, מה שהוא בא לעשות, הסטנדרטי זה פשוט פעולה יחידה, שעושה כמה פעולות על כמה מספרים או על כמה משתנים מסוימים במקביל, כך שהעלות שלה הייתה עלות כמו פעולה יחידה, נגיד בין רגיסטרים. למה זה עוזר לי? כי באמת ה-CPU שלי מסוגל לעשות פיצויים יותר טובים היום, זה כל עניין שגם הגיע הפרלל. מאיפה הגיע כל הפרלל? במהלך השנים ל-CPU היה באמת, נקרא לזה ליבה בודדת, במהלך השנים שיפרו את הליבות, באמת היה עוד כמות ליבות אבל לא ידעו מה לעשות,
ואז כבר יצרו באמת גיסטרים נוספים, דברים נוספים, כאילו בואו, לא היה RX מההתחלה, היה EX, והיה גם לפני זה דברים יותר פשוטים. אז לאט לאט מפתחים את הדברים, וזה חלק מהפיתוח של הפעיל. אז באמת עכשיו CPU יכול לבצע פעולה אחת על כמה פעמים במקביל. למה זה אומר לי? בסופו של דבר, מה הייתה המטרה שלי? לעשות את כל הדברים יותר מהירים. אז באמת איפה משתמשים בזה, ככה הוספתי לכם את דברים, משתמשים בזה הרבה במולטימדיה, שיש לי הרבה, נקרא לזה מטריצות, כמו Machine Learning ו-Deep Learning, משחקים, זה אחד הדברים הכי קיצוניים, רזולוציות והכל, בפיזיקה וגם על Image Processing, בכללי, איך סינדים מיוצגים. אז יש לנו כמה סוגי סינדים, XMM ו-SSC שאתם מכירים הוא XMM הרגיל, שזה 128 ביטים, נדבר עוד מעט איך הם מתחלקים. במהלך השנים הגיע VX ששיפר את 256 ו-5 ו-12 ביטים. השיפורים האלו זה לא כזה פשוט, זה לא פשוט יאללה לייצג דברים והכל. תחשבו שעל כל ייצוג כזה הייתי צריך ליצור פעולה, הייתי צריך ליצור צמיחה, אני יכול ליצור הכל, אני יכול להגיד לכם דוגמה במק שלי, שום דבר תמך, לא יכולתי לעשות כלום, ושעות טבחתי כדי להציג לכם מה שקרה כפל מטריצות, ובסוף הפתרון היה לעשות את זה בקומפיילר בגיט. אז יש הרבה דברים, בפועל ממליץ לכם לעשות את האסמבלי על השרת של האוניברסיטה, זה הפתרון הכי אידיאלי שמצאתי. כאילו המק שלך זה ארכיטקטורה של ARM ולא אינטל. כן, אבל תחשוב שהארכיטקטורה לא תומכת באסמבלי ואתה צריך לעשות הורדה נגיד של רוצ'ה, שזה משהו שנותן לך להציג את האסמבלי עם 84 ביט, שתוך כדי דברים לא מבינים בצורה. ה-X זה ה-Advanced Vector Extension שיצא, שבסופו של דבר SSC היה 28, אז יכולנו לפתח את זה, אז AVX זה היותר חדש נקרא לזה, יותר מהיר גם מ-SSC, אבל לפעמים אנחנו לא צריכים אותו, כאילו דובר משאבים, לפעמים אני פשוט אשתמש ב-SSC ומספיק לי 128 ביטים, כי הם לא יותר מזה. איך זה נראה? אז בואו נסתכל רגע YMM, סבבה? החלוקה שלי תהיה פלוטים, כלומר אני יכול להיות 8 פלוטים, כי כל עוד כמה ביטים הוא? 32, סבבה? מה זה הפלוט? הייצוג עם מה? עם הפריזישן, כלומר שאני יכול לייצג גם שברים. לעומת זה דאבל, זה גם הדאבל של הטווח במספר וגם הצגה של פריזישן, אז כלומר אני יכול לייצג 4 דאבלים, זה אצל הפלוטים ה-32, 16 זה האינטים שלנו, שאנחנו מכירים אינטג'רים, ו8 זה תצוגה של בין ועוד הרבה דברים שאפשר לייצג. XMM גם 128, יכולים לראות אחרי זה. אוקיי, אני אציג לכם את זה פה אחרי זה בהמשך, הדבר הזה. אז מה כאילו אתם יכולים לקחת מכל הדבר הזה, שאני יודע שבסופו של דבר 99% מכם לא תתכנתו באסמבלי כמו שאני לא מתכנת באסמבלי, אבל בסופו של דבר מה שהקומפיילר עושה לפעמים, הוא כבר מעביר את זה אשכרה לסינדים, והוא לא מעביר את זה לאסמבלי רגיל כמו שאתם מכירים, כאילו תחשבו שיש קומפיילרים שפשוט הם עושים GCC והמטרה שלו להעביר את זה לסינדים. בבא, אז זה העיקרון, אבל צריך לדעת לתכנת עם סינדים. גם התכנות שבסינדים של דבר, יצטרך לתמוך בסינדים. אנחנו נלמד עוד מעט איך אנחנו עושים את זה בצורה ממש אני פוקד על המחשב לעשות את הדבר הזה של יצירת סינד, מאשר שאני כותב בסינד, והוא ייצור לי את הסינד אשכרה תוך כדי קימפול. אז ככה פעולות שיש לנו, אז באמת יש לנו את move, נתתי את move פה כדוגמה, אז אתם שמים שכאילו יש לי פה את הסופית, כאילו את הסאפיקס הזה של SS או SD, S או PD, יש פה הבדל, דיברתם על זה עם מרינה, נכון? נחזור על זה גם עכשיו, אבל בכללי כל אחד מהם מייצג לי רגע כמה ביטים אני הולך להעביר ואיזה חלק אני הולך להעביר, ואם אני הולך לעשות את זה על כל הוקטור או על חלק קטן מהוקטור, בכללי זה תמיד עובד בצד שמאל זה הסורס, מה שאני מכיר ומה שאני מתכנת, יכול להיות שיש איזו דוקומנטציה שונה, כלומר אם אתם מתכנתים אני ממליץ בשפה שאתם מתכנתים, הרי יש לכם באסמבלי את AT, את ATT ואת אינטל, אז כאילו צם זה חלופי, הסורס הופך להיות בצד שמאל, ומצד שני אצל השניים זה הדסטיניישן בצד שמאל, אז תשים לב במה אתם מתכנתים, אז זה פחות או מה שקורה פה, ומה ה-SD והכל, אז ככה עשיתי תקציר קטן. בואו נדע קודם כל ה-S ו-D מצד שמאל, זה, כלומר מצד ימין, חלק הזה. מה שאני אומר ב-S או ב-D, S תגיד לי, עכשיו אתה הולך לעבוד על פלוטים, על ה-32 ביט, ו-D מייצג לי דאבל 64 ביט. מה צד שמאל מייצג לי?
האם אני הולך לעשות עם one value, או שאני עושה פקטות על כל הוקטור. ממש חלוקה של פלוטים, אם אני בוחר ב-S, או חלוקה בדאבלים, שאני מייצג כ-P. נראה לכם את זה כדוגמה. בואו נראה לכם את זה. זה מהמצגת של מרינה. אז אם אני לוקח S ו-S, בעצם ה-S הראשונה, מה אומרת לי? אני הולך לעבוד בסינגל. וה-S השני, מה אומר לי? אתה הולך לעבוד באוט. אז מה הוא הולך לעשות? אם חלוקה של XMM הוא 128 ל-4 פלוטים, מה הולך לעשות? קח את הפלוט היחיד ותחבר להם. סבבה עד לפה? SD, מה אני אומר לו? עוד עכשיו במה? בדאב, חלוקה של 2, אבל עם סינגל. תחבר. לעומת זה, אם אני עושה PS, זה בפקטות, כלומר, תחבר כל פקטה בנפרד, ותחבר פעם בפלוטים, ופה בדאבלים. מאוד ברור. מבחינת הפעולות, הנה סתם V move S, אז בעצם אני רוצה להעביר יחיד, העברתי את A לפה, אחלה אנימציה. סליחה? כן. אתה יכול רגע לחזור לשקופית הקודמת? זאתי? כן, בדיוק. זה אמור, כשאתה אומר לו לעבוד בסינגל, אז הוא יאפס לך את כל שאר הבייטים? לא. אז זה שזה ריק שם, זה לא אומר שהוא... שים לב שהדיסטינשן הוא XMM3, זה וקטור חדש לגמרי. לא הגדרתי לך מה הוא, נכון? אוקיי, וזה יאפס את הדברים לפניו, או שזה לא יאפס? אני לא יודע מה הם היו לפני, תתחיל אותו איך שבא לך, כן? אז הוא לא נוגע. לא, אבל זה תלוי, שווה לבדוק באיזה דוקומנטציה אתה עובד ואיזה הכל. לא. אתה יכול לעשות לזה כאילו ממש פרינט, לראות מה יוצא לך בסופו של יום, נכון? זה לא בעיה. מבחינת פעולות, אז יש הרבה פעולות, יש לכם את זה במצגת של מרינה, אתם יכולים לראות, המלצה שלי, גם שאתם הולכים לעשות את המטלה שאני הולך לעלות היום, תיזהרו את זה, סבבה, אתם יכולים לתקע איתו 5 שעות, פעולות דוקומנטציה בגוש, כאילו עדיף לפתוח לפעמים את הדוקומנטציה, לראות את הפעולה, להגיד לו, הנה, זה הדוקומנטציה, תוליטה, ואז לעבוד עם הצ'אט, סבבה? אין לי בעיה שתעבדו עם הצ'אט עוד פעם, אבל תעבדו חכם. מבחינת רגע דברים, אז רגע אני יכול להתעסק רק עם פלוט ודאבלים, נכון? אז לפעמים, תשמעו, לפעמים אני רוצה לעבוד עם אינטג'ר, קיבלתי EAX, נמצא שם אינטר או רקס, לא משנה מה RAX, מה אני עושה? אז אני רוצה עכשיו לעשות סוג של קאסטינג בין דאבל וקטור ולעשות קאסטינג לדיסטיניישן שהוא הולך להיות מה? אינטג'ר, ואז אני אוכל לעשות את החיבור ביניהם, כי מחשב לא עושה חיבור בין דאבל לאינטג'ר או בין פלוט לאינטג'ר וכולי וכולי, חייב לעשות את הקאסטינג הזה בוקטורים. אז זה אחת מהפעולות, עוד פעם זה, אני מציג לכם את זה, אבל סלף רידינג לגמרי. אותו דבר עם האדפון. זה לדוגמה השוואה, השוואה אבל רק של גדול, כאן או שווה, והנה הפלגים שזה מדליק בהתאמה. זה compare single precision, כלומר רק את הפקטה הראשונה, תסתכל עליה, תעשה השוואה מי יותר גדול מי יותר קטן, וזה על פי precision. כלומר, הפקטה הראשונה עם דאבל. אי אפשר לפקטות, על כל הפקטות, כי אז מי יותר גדול ממי. מה, השווית את זה עם זה ואת זה עם זה? כאן זה רק על הסינגל. מה זה PF? מה זה PF? ממה שאני זוכר, זה נראה לי שזה בעיה ב... זה לא פריטי. נבדוק את זה אחרי זה. לא המטרה העיקרית. סתם דוגמה לקוד. קיבלתי מספר ואני רוצה לבדוק אם המספר קטן מ-0, אז איך זה ייראה באסמבלי? אני מתחיל ליצור ל-XMM0, סבבה? ואז אני רוצה להשוות את הפרוט שקיבלתי, הנה זה XMM0, לבין XMM1, משווה עם קומפר, ואני פשוט עובד עם הג'אמפים. אם זה יותר גדול, יותר קטן אם אני לא טועה, ושווה. סתם דוגמה לפרקטי, איך אתם מייצגים כל מי לפי אסמבלי? מישהו רוצה לענות? כן, לא צריך ללון כאילו יותר מביט, כאילו יותר מרגיסטר. אותו דבר ל-F2 התשובה. מה נעשה ב-F3? כולם יהיו ברגיסטרים כי זה פוינטרים. פוינטרים אפשר לייצג את הדברים. חוץ מה-X שהוא פלוט. אקזמפל, אז לדוגמה תראו אקזמפל הקאסטינג,
שימו לב שהוואל שלקחתי אותו מהמחסנית, אז כאילו מהמחסנית או שמאיפה שאני מצביע עליו כרגע, תלוי בקוד, הכנסנו אותו ל-XMM והכנסתי 42.2, זה המספר שהכנסתי, סבבה? מה זה פה? קאסטינג לאינטג'ר, הכנסתי ב-X, מה קיבלתי ב-X? 42 לאחר הקאסטינג, כלומר זה עושה קאסטינג לאינטג'ר פשוט מאוד. למה זה עוזר לי? כי בואו נקל רגע על הפעולה הזאת. מה הפעולה הזאת עושה? היא לוקחת דאבל, מחלקת לו אינטג'ר, לוקחת פלוט ומכפילה אותו בלונג, ואז מחלקת את שני התאות האלה. עכשיו, מה יקרה בסופו של דבר? רואים את זה בקטן, אבל לא נורא, אני אקריא. I נכנס אל DI, כאילו I ב-DI, D נכנס ל-XMM0 כי הוא דאבל, L ייכנס ל-RSI, ו-F ייכנס ל-XMM. מה חשוב בכל הדבר הזה? אני לא יכול לעשות את הפעולות פנימיות. למה? כי זה וקטור וזה גיסטר. אז מה אני צריך לעשות כל פעם? קונברטים. אז איך היינו רוצים לייצג את D ועוד I? כאינטג'ר, כלונג, כדאבל, כפלוט. למה דאבל? למה? זה הכי גדול. כי D יכול להחזיק לי, יכול להחזיק לי זה שבר, נכון? ואם אני לא אשמור את זה כדאבל, מה יקרה? אני אאבד את השבר. סבבה? מה לגבי F כפול? זה כבר הכניס טוב. אם אני עושה פלוט כפול לונג, אז יכול להיות שאני ארצה את זה כדאבל, או יכול להיות פלוט. פלוט יהיה לי בעיה, למה? כי יכול להיות שאני אצא מהתחומים של הפלוט, ולכן אני אעדיף לקרוא את זה בדאבל בפועל. סבבה? צריך להפוך את הצבעים. רגע, למה זה לונג? כי פלוט לא יעדיף לך את הפרזיז'ן. נכון. והקאסטינג, כאילו אם אתה... זה נותן לך לעשות בעצם קאסטינג רק לאיבר הכי ימני בווקטור, נכון? ממה שאני חושב, כן. כאילו, אתה אין לך אתה יכול לעשות קאסטינג לפי המיקומים בווקטור. אפשר לשבת על זה אחרי זה. נראה עוד פעם דברים, אני מראה לכם את הדברים המינימליים, ואז בסופו של דבר אני אצטרך את זה לתרגיל. תלמד איך לעשות את זה, זה הדרך הכי טובה תוך ביצוע, ובפועל אם לא תצטרך את זה ובא לך ללמוד אחרי זה באהבה, אין לי בעיה גם לשבת, זה לא כיף. למרות שהסמבלי לא מעניין. אז אני אשמח לוותר על זה. ניתן לך אלי. אז אני אתחיל עם משהו בבלון, שימו לב מה אני עושה, ממיר את M2 למה? כאילו EDI יותר נכון, מה נשמע שם? EDI אני עושה את זה ל-XMM2 כדי שזה יהיה בדאבל, את ה-I בעצם, ואז אני יכול לדבר בין D לבין I, ש-D נמצא XMM0, אוקיי? לבין L, מה שאני עושה, אני עושה converting ל-L לפלוט, הכנסתי אותו ל-XMM2, כי כבר אני לא צריך את EDI יותר, כלומר אני לא אפתח עוד וקטור, ואני אפיל ביניהם. מה נשאר לי רק לעשות? לחלק. מה שלי עכשיו? האם אני יכול לעשות פשוט חילוק? אני יכול לחלק בין מה שיש ב-XMM1 לבין מה שב-XMM0? מה הבא? האחד מיוצא כמה? כדאבל, והשני מיוצא כמה? כפלוט. אני חייב לעבוד ממש עם סקרי גודל. סבבה? זה חשוב. אז מה עושים בסופו של דבר? עושים קונברט פה בסופו של דבר ל-XMM בין F, כאילו הכפל בין F לדאבל, בין F ל-L, ואז מעבירים את החילוק. אני אספתי פה קוד. בוא נראה לכם איך הכל נראה. כיף ואהבה. השקעתי בזה כבר זמן, לא נראה את זה. הוספתי לכם קישור להגיד במודל, אבל זה לא עובר לנו, דבר, יופי. הוספתי לכם בלמדה, כן, בלמדה קישור לגיט, אז אתם יכולים להשתמש. אני כרגע אריץ את זה על פרוטסס, אתם לא תוכלו להריץ את זה בצורה הזאת, פשוט תריצו את זה על, איך קוראים לזה? על זה של האוניברסיטה. ואם זה לא לכם, שאלו את צ'אט למה, או שאתם יכולים לבוא אליי ואני אתעסק עם הצ'אט ביחד, למרות שעשינו לי עוד פעם, זה יכול להיות מחלה של דברים. מה ניתן את זה רק לעלות? יש שאלות בינתיים משהו? יודע שעצמת לי...
לפחות. אגב, אולי רעיון טוב זה למשוך איזה אימג' מדוקר. יש איזה אימג' מוכן של... זהו, אז אני אבדוק, לא הזמן. ואני תוך כדי גם מתרגל בינה ועוד כמה דברים. אז כאילו, יש לי כמה דברים על הראש. בואו נקפל את זה. זין צ'יזיקים. לא הבאתי את הקימפול, אבל נראה לי. כיף. טוב, לא הבאתי את הקימפול לאסמבלי נראה לי. הוא לא מקומפל. נמצא אותו אחרי זה. בואו נמשיך עם המצגת, אחרי זה אני אציג לכם את זה. יש לי משהו יותר חשוב שאני רוצה להראות. שזה האינטריזיקים. אחרי זה אני אמצא את הקימפול הזה. מה זה אינטריזיקים ממה שדיברת עם מרינה? מישהו זוכר? כן? פלוס מינוס זה דרך לכתוב ב-C כאילו למחשב תשתמש וככה וככה כאילו בדרכים שאמרנו עכשיו. מה זה ככה וככה? כאילו שהסינגל ישראלי של... שישתמש בסינדים, נכון? כאילו המטרה שבסופו של דבר איכשהו להגיד לקומפיילר שתמש בסינדים, אבל שיהיה לי נוח לעבוד, לא בא לכתוב באסמבלי. אז אחד מהפתרונות זה לעשות את האינטריזיקים, שבעצם אני אשכרה יכול להגיד עוד ב-SSE, תעבוד ב-AVX, ממליץ לכם לעבוד ב-SSE, מאוד קשה לקמפל AVX, סבבה? גם בשיעורי בית זה לא משהו שדורש AVX ממה שאני מכיר, לעשות ולהביא לי make file ובאהבה, אבל המלצה שלי לעבוד עם SSE, הרבה יותר נוח, ניסיון אישי. אז מה נותנים לי בסופו של דבר להשתמש בהם ב-C או C++, והם נותנים לי אשכרה להגיד למחשב, ל-CPU, תיצור סינדים, תיצור סינדים ותשתמש בהם תוך כדי שאתה משתמש בסינדים האלו. גם עם הפעולות, גם הכל. למה להשתמש בהם בסופו של יום? אז זה באמת יותר קל, ואחד הדברים הכי קשים באסמבלי זה לעבוד בצורה בטוחה. סבבה? ב-C יותר קל לי לשמור על בטיחות, יותר קל לי לראות את הטעויות שלי, הדברים האלו, מאשר בקוד אסמבלי, אז זה אחד הסיבות. דבר נוסף, נותן לי ממש קונטרול על איך לעשות את הסינגלים והכל, מאשר שאני אעשה סתם קוד ב-C ולא יהיה לי שליטה על זה אם אני לא מתכנת אסמבלי. ותחשבו שאם יש לכם קומפיילר שאתם לא יודעים, שלרוב מי שעובד ב-C כן יודע מה קומפיילרים עושים, מרוב מה שאני מכיר מחברים שהיום עובדים בתעשייה, אז רוב הקומפיילרים שמתעסקים הם כן יודעים מה הם הולכים לעשות פחות או יותר, חלק מהעבודה שלהם, אז זה דווקא עוזר לכם להתעסק עם כל קומפיילר אפשרי פחות או יותר, כי אתה מצווה על הקומפיילר מה לעשות. איך זה נראה? גם המצגת של מרינה. דבר ראשון אני אפתח להתחיל על זה ב-C, אני מתחיל עם הקו התחתון, עם M. אחרי זה תודיע לו מה אתה רוצה. מה הגודל? אם תעשו 128 ה-SD שאמרתי לכם, והאם אני רוצה שזה יוצא כ4 פלוטים או כדאבל, שני דברים. איך המחשב יתייחס לזה? אותו דבר יייצג לכם אינטג'רים, אם אתם רוצים את זה 16, אותו דבר 256. אני יודע אם המציאו עכשיו את ה-512 לאינטריזיקים, שווה בדיקה, אבל לא מאמין שאתם תגיעו למימוש של דבר כזה. סתם מעלה של פעולה, אז הניים פה זה שם של פעולה, סבבה? כאילו אותו דבר כמו זה, רק עכשיו אני רוצה לעשות, אז M של 256 זה מה שהולך להיכנס לי כאינפוט, הוקטור לנס שלי, add זה השם שהפעלה שאני רוצה לעשות, זה יכול להיות כל דבר אחר, ואיך אני רוצה לעשות את זה, כפקטים או סינגל, דאבל או פלוטים. שימו לב שאתם אחרי פה אשכרה, אם אני הצגתי אותם כמו שצריך, יכול להיות נקודה שלי פה לא תהיה טובה. כלומר, אם הצגתם כפלוטים ופתאום אני עושה את זה כדאבלים, תחשבו שהוא לוקח שני מספרים שהם פלוטים, הוא מתייחס כדאבל ויכול להיות פה אחלה של אירור. סבבה? שאלות? אוקיי. טוב, בזה אני יכול להציג את הקוד. אז קודם כל איך הקוד נראה. בטח. אז זה הקוד של... עוד להגדיל? עוד להקדים? באהבה. מספיק? יופי, אם לא תתקרב זה כבר גדול עליי. אז זה אותו פונקציה שמה שרצינו לעשות מקודם. יצרתי פה וקטור ל-D, שאני מכניס את ה-D
דאבל וקטור ל-i, שאני מחזיר אותו כבר ל-i, אז אני ממש כבר עושה לו את הקאסטינג מההתחלה. בפעולה הזאת יצרתי פה את פעולת ה-add, אותו דבר עשיתי ל-FL, יצרתי פה וקטורים, GCC שהוא קומפייל טוב, כאילו ספציפי, כן יעשה את מה שעשיתי שהוא ישתמש בוקטור אחד לקונברטינג וכל הדברים האלו ולא ייצור סתם עוד וקטורים. עוד פעם, יצרתי פה וקטור בסופו של דבר שיעשה קאסטינג לדאבל, והריזולט, והוצאתי את הריזולט. מבחינת קימפול, שזה עובד כמו אצלי במחשב, זה לא עובד אצלי כמו במחשב, איזה כיף. מה זה הסט זירו? מה זה מה? הסט זירו. איפה? בתוך הפונקציות. MM סט זירו. תאמן לי ממש איפה. ממש פה? אז זה נראה לי להתחיל וקטור מההתחלה. שיעשה אותו אפסים, ורק אז תכניס את זה לקונברט, תעשה את הקונברטציה. לפעמים יש עם זה בעיות שאם אתה לא מייצג לאפסים, מאפס, כי יכול להיות שהוא משתמש עם וקטור, ואז הוא מנסה לעשות לו קונברט עם וקטור קודם, ה-GCC, אז הוא מתחיל עם בלגן. אז זה סוג של הצהרה, הצהרה, תעשה איזה פעולה שאני רוצה. בוא נפתח רגע את הטרמינל. זה קשה לעבוד על מסך דו כדי במקביל. לא, זה הבעיה שאני לא בטח להתממן ככה. זה לא בווינדו? לא. חבר'ה, תהיו בשקט, לא להתפזר. איזה שזה לא יהיה באסמבלי ואינטריזיקי והכל יהיה יותר קל, כל הקימפונים אני יכול לעשות את זה במחשב. יש פה פשוט כפל מטריצות שאני רוצה להראות לכם אחרי זה. עוד רגע. לא. או, רגע, שוב. זה מה שרציתי שתראו. לראות שזה עובד. אחרי זה למטריצות זה יהיה רלוונטי. טוב, היה שווה לבזבז את הזמן. בוא נמשיך. טוב, זה לא ראיתם אצל מרינה, אז אפשר לעשות מסקים, אם אני לא טועה, לא PS, ED כאלו. מה ששאפס עושה, הוא לוקח שני סורסים, רבה, סורס אחד וסורס 2, והוא הולך לחלק אותם במקרה שלנו, מה שאני עשיתי לפלוטים, אוקיי? ולקחתי 128 ביט, והוא לוקח שני סורסים מהסורס הראשון, שני פלוטים, מכניס אותם לדסטיניישן מסוים, מתוך הווקטור חדש, וגם סורס 2 מדסטיניישן חדש. נראה לכם לדוגמה. בואו ניתן, לא אוהב את זה, בואו נעשה פה, לדוגמה, יופי. אז מה אני מייצג פה בעצם ואיך הפעולה עובדת? תחשבו עכשיו שהשני סורס שלי, אני מסתכל על XMM0. והבא, XMM0 הוא גם הסורס ראשון וגם הסורס השני, אני יכול להכניס פה וקטורים שונים, ואני גם אקח את הוקטור, את אותו וקטור לפה, שעושה שאפט עצמו. אבל בתכלס עדיף להתחיל וקטור חדש, למה אם תעשו שאפס תוך כדי פעולה שאתם מחליפים ולוקחים והכל, זה יכול ליצור בעיות. מה אתם מייצגים? אוקיי? אז ביט מייצג לי, כאילו שני ביטים, מאיפה אני לוקח? מה 1-0
מייצג מבחינת מספר? 2. אז בעצם מה אני לכם? לכו, קחו את זה ושימו אותו בחלק הראשון. זה מייצג לי את החלק הראשון, שיהיה במה? ב-XMM1. מה זה מייצג לי? את הקובייה הזאת. הוא הולך לסורס ראשון ואומר, אוקיי, מה מיוצג לך? ב-1-1. קח את זה, שימו אותו. ברור שביש? לא. אוקיי, כן. והרכיב של התיבות? לא, האינדקס. אוקיי, עוד פעם, מה בישאפס בא לעשות? נחזור עוד פעם אחורה. חבר'ה, מקדימה תהיו רק בשקט. יש לי שני סורסים, סבבה? המטרה שלי לקחת משני הסורסים האלו, חצי ראשון וחצי שני מהצד השני, ולהכניס את זה לתוך דיסטיניישן. איך שאני רוצה, בשאפל מסוים. אני קובע את השאפל. אני קובע איזה שנים, אני קובע איזה הכל. על ידי מה זה ביטי. אז בצורה פורמלית שנייה, לאיך זה נראה, המיקום הראשון בדיסטיניישן 0 יהיה מה שתבחרו בסורס הראשון. כלומר, תקראי לי פה, ה-IM8 זה 8 ביטים, זה 0 ביט ב-8 הזה. אז זה המיקום בסורס הראשון לפי השני ביטים הראשונים, 0-1. הדסט 1, המיקום ה-destination יהיה לפי הסורס הראשון, במיקום 2.3 לפי הביטים האלו, הסורס הראשון. אותו דבר מהסורס השני ומהסורס השני. איך זה נראה בצורה של דוגמה שיותר קל לראות. מהסורס הראשון, XMM, ואיפה אני להכניס? ל-XMM1. אוקיי, אני יודע שהדסט 0, המיקום הזה, שווה ל-XMM0 במיקום של מה שיש פה. מה זה מה שיש פה? 1-0. מה זה 1-0? 2. לך ל-XMM0 במיקום 2, תכניס את זה למיקום הראשון. זה לא במיקום אחד, זה עושים בסדר. במקום ראשון זה מיקום 0, הכוונה שזה. הבנתי מה אתה רוצה. כן, המיקום 0. שזה המיקום לא, הראשון. אבל המספר זה היה מספר 2. כן, 0, 1, 2. 0, 1, סופר מימין. כן. לא, אין לי בעיה שתעבדו. תהיו בשקט. סבבה, זה כאילו, יש לי בעיות קשב וריכוז קשות. טוב, מי שמכיר אותי, אני הולך בטוב שאני חושב, אז עוד יותר קשה לראות במקום כרגע. מה זה 1-1? 3 לדסט 1, ממשיכים 0 ו-1. למה לי נוח לעשות XMM0, XMM0? כדי לא להכניס פה עוד וקטור, ואז הייתי צריך לעשות מלא חצים. סבבה? הייתי יכול להכניס פה XMM2, ואז הייתי לוקח רק חצי הזה, XMM2 היה קובע לי. זה תמיד שתי מקורות, ותמיד החצי הראשון והחצי השני מהשני. כן, בדיוק. כן. סבבה. יש לך דוגמה לשימוש של זה? וואלה, באמת לא בראש ככה עכשיו. אפשר לחשוב על שאלה של שאפל פשוט. משהו שאני רוצה לעשות לו שאפל. כמו, מה אוקיי. שצריך לחשוב. טוב, אני אתן שאלה. כאילו... אתן לך שאלה עכשיו. בואו נתעכב עליה בדיוק דקה ונעבור. שאלה בליטקוד. אתה רוצה עכשיו את מערך, סבבה? וליצור לי פרמוטציה של המערך הזה, שתהיה ביוניפורמית. כלומר שעכשיו אני רוצה פרמוטציה של מערך, ואני רוצה לדגום אותה בצורה יוניפורמית, אבל תעשה לי את זה באופן דטרמיניסטי. כלומר, אל תעשה לי את זה בדגימות. תעשה את זה. אתה צריך לעשות את זה בשאפל. כלומר, בשאפל שרירותי גם. בלי הסתברויות, בלי כלום. הנה דוגמה איך להשתמש בשאפ בצורה מאוד מהירה עם מערכים, כי הכי קל לי לייצג מערכים בוקטורים. כן, סבבה. לא, אבל לצורך העניין אתה יכול לעשות נגיד בבלסטור, לחשב את הביטמאס כזה, לפי השפעות ואז להחליף. נכון. גם צודק. בבל סורט. הביטמאסק יעשה לך את הסוויצ'ים. טיפה יותר בעיה, כי צריך למצוא וזה. ביטמאס קודם לפי השפעות. כן, בדיוק. בסדר. טוב. זה, השארתי לכם את זה. בואו נצבוע את האמת שעשינו את זה מאוד מהר. זה השארתי לכם את זה לסלף רידינג, אבל בואו נעשה את זה כי יש מלא זמן, והשקעה יש לנו עוד שעה. אז כי אמרתי לכם, קיצרתי את המצגת כי באמת אין מה להתחיל מה לגן באסמבלי. החלופה, אז זה כולנו עם מסקים של ביטים. הפעולה היא לרוב יהיה לך שאלה בשיעורי בית, שמרינה רצתה שאני אציג אותה, ואז אמרתי, זה בשיעורי בית כבר, שזה לחשב אורך של מחרוזת. אז חישוב אורך של מחרוזת, מה הייתם צריכים לעשות? הייתם צריכים למשוך
ולמשוך ולמשוך צ'אר אחרי צ'אר אחרי צ'אר אחרי צ'אר, ולהתחיל לעשות קאונט והכל. P-Stream, לא יודע אפילו איך לקרוא לה, אני קורא לה PCPM. היא עוזרת בחישוב של אורכים, בהתאמות מחרוזות, במלא דברים, יש לה מלא פונקציות. אני יכול לתת לכם פה דוגמאות לדוגמה, שלא רוצה לעשות את זה. אוקיי. בואו נראה ל-2, יש לה עוד מלא פונקציות, סבבה, יש לה גם על ה-0.1 וגם על ה-5 וגם על ה-6.7, ים פונקציות, סבבה, זה פונקציה מטורפת בפני עצמה. אני מתמקד איתכם רגע רק ב-2, סבבה? רק בביט האלו. עם 0.0, מה שאני מחפש זה equal ממש, סבבה? קומפוטייט של equal ממש בין המחרוזת הזאת למחרוזת הזאת. אז בעצם, כלומר לא בין המחרוזת, סליחה, בין הצ'ארים. אז הנה כל ההתאמות שיש לצ'ארים שנמצאים במחרוזת הזאת. לדוגמה, 0.1 אני יכול לתת לכם, זה לפי ריינג'ים. כלומר, מה שיותר גרייטר בין AZ ל-AZ הגדול. אז הנה, הדברים שנמצאים באסקי מבחינת בין A ל-Z ל-A ל-Z הגדול. equal E, שזה ממש השוואה למה? זה ל-0. ואחד לדוגמה זה equal order, שזה גם לפי order ממש. אז בסופו של יום, יש גם מלא שימושים, הצגתי לכם אותה כדי, אם שתכירו, זה יכול לתת, זה יעזור לכם בשיעורי בית בסופו של יום, סבבה? שאלות? מה equal order? זה לא אכפת order איך הוא מיוצג, פשוט שיהיה equal ממש לכל הצ'אנק שיש שם, כל הצ'אנקים הקיימים. והכל ביחד. טוב. אתה תיגע בתרגיל בסוף? כי שאלות על זה. זה סוף. אולי פה זה סלף רידינג. לא, אני רוצה גם לגעת עוד פעם על פרקטיק סאם. אבל באהבה, מה, תשאל. איך אתה הולך לבדוק אותו? כאילו אם אחד מאיתנו הולך לעשות טיפים. יש טסטים. תאמין לי שהשקעתי בהכל. אוקיי, טסטים שיהיו מוסיפים להם. אני מקבל הכל. הכל. אתה מקבל... אם אני אקבל טסטים אני אקבל 100. לא רוצה להבטיח. אני לא יודע מה, תשמע, אני אגיד לך מה. אם פתאום יחליטו לבדוק עם עוד תרגילים, עם עוד הכל, כן, אבל מאמינים בסופו של דבר קובע את הסטנדרטים וכל דבר. בסופו של דבר מרצה קובע סטנדרט מסוים, סבבה? אז זה כמו שאני יכול לבוא ולהציג את הדברים, ואז תגיד לי, תשמע, לא רוצה ככה, רוצה משהו אחר. שלדוגמה עכשיו, לא יודע איך אתה מטריצות. לדוגמה, יאמני, תציג להם כפל מטריצות, כי זה משהו חשוב בחיים. אז באמת, כן, סתם דוגמה, אני בקורס עכשיו של Deep Learning, הכל שם פול מטריצות, כל דבר שעושים דרך היום זה מטריצות. אז בסופו של דבר מוצא קורא הסטנדרט. אבל אני משתדל כמה שיותר שזה יהיה ברור והכל. המטרה כאילו משנה שעבר, כן, לא שיניתי אותה. אני עוד פעם, ההמלצה שלי טיפה כן להתעסק עם הקוד, וכן לעשות, אין לי בעיה שתעשו את זה עם אינטריזיקים, דרך אגב, לא לכתוב באסמבלי. שרוצה, עם אינטריזיקים, בעבר, אם אין קימפול אינטריזיקים, תיצרו קימפול לדבר הזה, כן? שהבודק יוכל לקמפל בסופו של יום. שאם אני אבדוק כזה, שאני אוכל לקמפל. מישהו יוכל לקבל את הדברים שלכם. סגור? עוד שאלה שיעורי בית? לא? טוב. בואו נראה את הקוד על המטריצות. את הקימפול שלו יש לי במהירות. זה הכל טוב. אז בואו תראו את הקוד קודם כל, של האסמבלי לדוגמה. גם אני אוריד את הטרמינל שלי. אין בעיות. איפה הבחור מאחורה? רואה אותם מקדימה. בכלל, רואים אותם? אז סתם לדוגמה, האינפוט לא נמצא, האינפוט נמצא ב-C, היה לי יותר נוח להכניס את האינפוט ב-C, עם זה כבר לא רציתי להשתגע, אז הכנסתי את האינפוט ופשוט הכנסתי לו, קראתי לו מפה, כמו שאתם רואים. בגלל זה אתם רוצים לקמפל את זה בבית, תוכלו לקמפל את ה-C ואת האסמבלי ביחד, והשארתי שם פקודות לקימפול. מבחינת זה דרך אגב הפקודות לקימפול הכל פה, פשוט אתם תראו את זה בפריוויו כזה. תראו. מבחינת האסמבלי, אז בואו נראה מה פה פחות או יותר, ככה בקטנה. אז קיבלנו את בואו נקרא לזה את השורה הראשונה, הרי אנחנו מושכים את זה בקטע, הרי של... עכשיו אני יכול למשוך הכל, עשיתי מטריצות של 2 או 2.
משמע שורה, נכון? איך זה מיוצג בסופו של דבר במחשב? כשורה, אין כזה דבר מטריצות במחשב, כן? כולם מבינים את זה? שדברים במטריצה פשוט זה שהוא מערך אחד ארוך, שפשוט בקפיצות של n אם קבעתם n שורות וכולי וכולי. יש בה מי שמכיר פייתון וכאלו שמשתמשים עם טנסורים, אז יש טיפה שיפורים והכל, אבל אם אנחנו מדברים על ממורי בסוף קלאסי שנוגע באסמבלי, שורה רציפה שמושכים לקש. אז אם אתה שמים לב, משכנו את מה שיש בזיכרון ב-RI ל-XMM0, וזה ממש מה שיש לי כאילו בערך, סגור עד לפה. XMM1 מושך מ-XMM0 את הערכים האלו. שימו לב שממש שמתי פה פעולה שמכפילה את צד ימין, סליחה, את צד שמאל, היא לוקחת ומעתיקה אותו פעמיים גם לפה וגם לפה. למה זה עוזר לי? אני רוצה לעשות כפל שורה עמודה, או כפל עמודה עמודה, או כפל שורה שורה, כל דבר ייצוג אחר. כל דבר יהיה לי יותר נוח שיהיה לי את המשתנים בהגדרה אחרת, כי אז אני יכול לעבור בפקטות. כי אשכרה כל ערך במטריצה, אם אני מסתכל על מטריצה שהיא 2 על 2, כמה כולם בשוק על השקית? לא, לא, זה עובד, זה הבעיה. זה עדיין לא נגמר. אני כל פעם מביא משהו חד מישהו נגמר. עכשיו יש לכם פה A0, סבבה? ונגיד יש לי פה B0, אז זה B11. כשאני הולך לעשות כפל שורה עמודה, נכון? אז A0 הולך להיות כפל במה? ב-B00, נכון? אבל עוד שני כפל הבא הוא כפל B10 ו-B11. יכול לעשות, תסתכלו איזה יום. אז אני יכול לקחת וקטור 0,1, A, 0, 0, A01, A00, A01, ולהציג את כל הדבר כוקטור B11, B10, B11, ופשוט לעשות כפל בפקטות. ואז A00 זה, A01, B1 זה, A0, B10 זה פשוט זה, A01 כפול B1 זה פשוט זה. ואז אשכרה עשיתי את הכפל של השורה מול העמודה הזאת במה? בוואן קומנד. אחרי זה לחבר זה לא כזה בעיה. אני יכול לעשות חיבורים בצורות כאלו שונות. אז זה פחות או יותר מה שעשיתי פה כדי לייעל את הקוד ולעשות הרבה דברים. אתם יכולים לראות אחרי זה את כל הפעולות וכל הדברים, זה יכול לעזור לכם. דווקא אחלה של דוגמה להבין איך בסוף מחברים והכל. השארתי פה גם נוטים והכל, ביקשתי מהצ'אט ממש להיות ברור תוך כדי העבודה שעשינו. מבחינת האינטריזיקים, בואו תראו אז מה עשיתי באינטריזיקים. אני יכול להגיד לכם שהרבה מהפעולות הכרתי, הרבה פעולות חקרתי תוך כדי בדוקומנטציה. כאילו בסופו של יום אמרתי לכם הצ'אט על הפרצוף, אז דוקומנטציה ותוך כדי חשיבה עצמית איך לעשות את הדברים. תנו מחשבה, גם יעזור איך לפתח את הראש על המקבילי בסופו של דבר, שתעבדו גם עם טרדים ב-C ותעבדו גם בשאלות תיאוריה. אמרתי לכם, כשאתם חושבים על בעיה במקביליות, בתכנות מקבילי, הכל מתחיל מתיאוריה, שאני מניח שיש לי מלא טרדים, ואז משם אני מתחיל לייעל את התוכנית הזאת תוך כדי תכנות. אז גם פה, פשוט פקדתי עליו את כל הדברים, רק שימו לב שפעם הייתי צריך ממש לתת לו נוטים איך להכניס אותם. כלומר, ממש לתת לו את הפעולה הזאת ולקחת במיקום הספציפי. אותו דבר על מה שרציתי כאן במטריצה השנייה. כלומר, את המטריצה בכפל. כל הדברים האלה. אז סלף רידינג, השארתי לכם בכיף. כאילו מבחינת קימפול, נקבל את זה ככה על הכיף. ויש לנו. הנה, אז אתם צריכים קודם כל לקמפל את האסמבלי בנפרד, ואז יש לכם קימפול האינטריזיקים, ואז להריץ אותו ביחד עם האסמבלי. האסמבלי פה כבר מקומפל. ונריץ. והנה הכפל מטריצות. אז אתם יכולים לשחק עם זה, לראות מה יוצא לכם בסופו של דבר כל הדברים. יכולים לראות שזה יצא אותו דבר, יכולים לראות אחרי זה, הכנסתי את המטריצה 1, 2, 3, 4 ו-5, 6, 7, 8. יכולים לשחק עם זה ולראות את הדברים.
שאלות עד לפה, מה שלא ברור? לא. יאללה, אז בואו נעבור למצגת הבאה. רוצה לחזור עוד פעם לפרפיקסה? רגע, אז אנחנו מגישים לך גם את הקול של התרגיל וגם איך לקמפל? זה לא לי, לא יודע עדיין מי הבודק, כן? אבל כן, נראה הנחיות ברורות. ואתם כאילו בודקים את זה בפלנט? כן. אלא אם כן בודקים את זה למשל, אבל זה לא ישתנה. כאילו אם משהו לא רץ, ברור שהוא צריך לבדוק את זה בפלנט, כי אין ברירה, אתם כולם עובדים פה בפלנט. כן, זהו, אם זה עובד לי בפלנט אז זה לא אמור להיות. אף אחד לא בא להיות נגדכם בשיעורי בית, ומבחינתי מי שיגיש והוא קיבל 0 כי דברים לא התקמפלו והכל אימייל ונפתור את זה ביחד, כן? אף אחד לא בא להיות נגדכם, זה לא קורס שעכשיו אני בא לדפוק אותך עם השיעורי בית למול הציבה. אני... לא להיות עם חשש לגבי הדברים האלה. אבל כן להשקיע, כי אם כבר אנחנו באווירה טובה, אז כן להשקיע וכן לראות את הדברים, כי זה בסופו של דבר מה שהולך להבין לכם את הקורס, כי אפשר ללמוד על כל תיאוריה, אבל בפועל הקורס הזה בא ללמד קוד, וזה הקוד. אני לא יודע מה מרינה אמרה לכם על הפרויקט, פחות או יותר, אבל היא לא אמרה לכם? אז כאילו זה, אני חושב שזה אחלה של דבר, כן? אבל כאילו זה גם אחלה משהו להראות. יש לי 2 חברים שעובדים היום בווידיה, ועוד חבר שעובד באיזה סטארט-אפ, ואני יכול להגיד שמבחינת תמות מקבילי, הם עובדים ים. יש לי חבר שעשה קורס עצמאי רק בשביל לדעת לעשות את הדברים האלו. הרבה עובדים עם C, הרבה עובדים היום עם Rust, זה אחד השפות היום שמשתלטות על כל העולם מבחינת כל תכנות אפשרי. זה באמת כאילו תאוצה, כי אין מה לעשות, הדברים האלה בסדר גודל של הדבר הזה. בוא נעבור רגע לפה. יופי. טוב, על זה אמרתי שניגע בהמשך. פרפיקסה, מישהו זוכר? איפה הבחור מאחורה שכל הזמן מגיב? זוכר פרפיקסה? פחות? אז יאללה, בוא נעבור לזה עוד פעם. מישהו זוכר? את הבעיה? מה? כן, מה הבעיה? בואו נתחיל מפעם. נכון, עד נקודה של יש לי מערך, אני רוצה בכל שעה יהיה את הסכום מ-0 עד 200. הבעיה מוסברת לכולם, תשובה טובה. חבר'ה לא להתפוצץ. תגיד, אז חבל לא נתנו טוב, אולי עוד שעה, לא נתנו, ואין מה, בואו נוציא מזה את המיטב. אז הבעיה עוד פעם, יש לי מערך, סבבה? אני רוצה בסופו של דבר האינפוט שלי הוא מערך, האוטפוט שלי יהיה בכל מקום I במערך, יש לי את הסכום מ-0 I של האיברים במערך. ברורה הבעיה כולם? כן, יופי. עכשיו שאלה שלא קשורה. אין טרד במערך בגודל, איך אתם מוצאים לי את המקסימום? בלוג אין זמן. מקסימום. קחו דקה לחשוב. בהינתן שאני יודע לפתור פרפיקסה. לא. שאלה שלא קשורה רגע, שאני רוצה להסכים. עוד פעם שתשאיר? יש לי מערך, יש לי אין טרדים, כלומר אם אני מקבל מערך בגודל n אז אני מניח שהכמות טרדים שלי היא גודל האינפוט, אז יש לי אין טרדים. אני רוצה שתהיו לי את המקסימום ולוג אין זמן. כן, אם אתם בטוחים אבל, תחשבו רגע, אל תתנו לי סתם תשובות. אוקיי, נראה לי שני. כן, אוקיי. אז דבר ראשון, לחלק את המערך לזוגות, ואז את כל הזוגות אנחנו יכולים להשוות במקביל, מוצאים מהגדול ביותר, מבין כל מעלים לשלב הבא. מחלקים שוב את הגדולים ביותר, שוב לזוגות. מעולה. מה הוא הגדיר פה? אם אתם זוכרים מה הגדרתי בתגבול הקודם? עץ תחרות בבא, עץ תחרות פותר לנו. היתרונות והיתרונות באמת. כמה חסרונות ויתרונות במשהו אחד. עכשיו אני לא יכול גם לשים מיוט כי יש את החבר'ה בזום. אז עץ תחרות. עץ תחרות מה? בסופו של דבר עץ תחרות על מערך בגודל A. תמיד ייתן לי לוג אין זמן לכל פעולה שאני ארצה. אז זה יכול להיות למינימום, זה יכול להיות למקסימום, הכל. כל שכבה תיתן לי אור של אחד, ואני יכול לעבוד עם כל הטרדים הבאים ולטרדים הבאים עד שאני מגיע לתוצאה שאני רוצה בסוף. אחלה יש לי פתרון. ברור לנו? מבחינה תיאורטית לא מעניין אותי
איך תסנכרן את זה או איך תעשה את זה מבחינת קוד. מה שבאמת שהדברים יעבדו במקביל, אחרי זה בקוד איך לסנכרן, איך לחכות ששכבה מסתיימת, נפתור את זה. כרגע מעניין איך אתם עובדים שהטרדים יעבדו במקביל. ומה שהוא תיאר פה זה עץ תחרות שכולם עובדים באמת במקביל ואין לי בעיה פה בין הדברים. זה ברור? יופי, שאלה נוספת שתחשבו עליה במקביל, יש לכם n בריבוע טרדים, סגור, ומערב, תמצאו לי את המקסימום ברור של 1. סגור? יופי. יאללה, פרקסה. מה אנחנו בפרפיקס סם אז? עוד פעם מישהו רוצה להגיד לי? לא פרפיקס סם. תודה רבה. יופי. אז הנה פרפיקס סם אז. חוזר שראינו אז בתרגול שגם יהיה לכם למסודר והיום נפענח אותו בצורה הכי יפה שיש כי אותו לא שיניתי פחות או יותר. אז זה פסוד רגיל, לא יודע למה באמת עשו את המצגות האלו עם כאילו אני אשתדל מעכשיו כל מצגת לשנות לכם והכל ולסדר אותה. מבחינת פסודוקוד בינתיים מה שיש רק הפסודוקוד של הקוד הזה שהוא לא באמת קוד, סבבה? אז זה פרפיקס סם, ברור לכולם, סדרתי, רגיל, כמה זמן זה יעבוד? אור שלם, תכנון דינמי, סבבה, אני לא עובר, זה יכול לעבוד כאילו בצורה נאיבית, הייתי עושה את זה ב-n בריבוע, כן? על כל תא, לכל קשה בנפרד, כן? אבל מה שעושים זה תכנון דינמי, שהוא מאוד ברור מאליו למה זה תכנון דינמי. הנה התצוגה של מה זה פרפיקס סם מבחינת הבעיה, כל אינסאי, אני רוצה סכום ערים מהאיבר ה-0 לאיבר ה-i, דוגמה פה עבור 7, פה עבור 4. מעולה. אז איך, אתם זוכרים איך עשינו את זה? טוב, זה העץ תחרות, ראיתי לכם. זוכרים את האלגוריתם של הפרפיקס? מישהו זוכר? כן. כאילו אתה כל פעם עושה n פרדים, וכל פרד הוא מוסיף לבא אחריו, באיטרציה הראשונה, כל פרד מוסיף לבא שאחריו, ובאיטרציה הבאה כל פרד מוסיף לשניים שאחריו, ככה... אז בואו נגדיר את זה בצורה פורמלית. לכל סטפ i, מהסטפ הראשון עד הסטפ i, מה שאני הולך לעשות, אני מוסיף כל פעם לשכן השתיים בחזקת ה-i שלי, והסטפים שלי יתחילו מ-0. ובא i שווה 0 יהיה בדיוק 2 בחזקת 0, סטפ 1, אני מוסיף בדיוק לשכן שלי, אחרי זה ל-2 בחזקת 1 ו-2, 2 בחזקת 2, 4 והכל. קודם כל, האם זה דיפנדנט? האם יש לי איזו התנגשות בין הטרדים? האם יש לי איזה טרד שעובד אותו קובייה כמו הטרד השני? לא, למה? הם בקפיצות, נכון? כל אינדקס, אם תוסיפו לו אחד, בכך אנחנו לא ניגע באותו קובייה, אם תוסיפו לי אותו ערך, אינדקס i ואינדקס j, תוסיפו את אותו ערך, בכך אנחנו לא נגע באותו קובייה. זה ברור? בצורה פורמלית? יופי. אז קודם כל אינדיפנדנט, השאלה אם זה נותן את התשובה. ולמה אתה נותן לי את התשובה? אז בואו נתקל על המקרה, לא רוצה את זה, יש פה את זה, יופי. בואו נתקל רגע על המערך של האיברים שקיבלתי, נכון? מה אני עושה בסטפ הראשון? מוסיף כל איבר לשם שלו. אז זאת התוצאה שאני אקבל בשביל יום. תמיד איתי עד לפה? מה היה שלי? שאת A לא הוספתי לאיפה? לכל איפה. ביציע הבאה לאיפה אני אוסיף את A? גם לפה, כי אני מוסיף אותו בקפיצה של 2, וגם לאיפה? אחד הבא. למה? דיברתי איתי באיטרציה הראשונה לפה, והוא נעבר לכאן. אז אותו דבר ב-B, B יתחבר רק לכאן, בפעם הבאה הוא יתחבר גם לפה, וגם קפיצה של 2. ופה שלא יכול לקפוץ ב-2, כמו זה או זה, הם לא עובדים פשוט. הם נחים. אני תמיד אבדוק עם הלימיט הבא שלי, הוא לא נמצא כאן. סגור רגע? יופי. אז זה בעצם האלגוריתם הכי פשוט שיש, הכי קל שיש. בואו... סליחה? כן. מה זה אומר אינדיפנדנט? בעברית כאילו? לא, בהקשר הזה. בלתי תלוי. אבל האם... האם טרד? היית התרגול הראשון שדיברתי? לא, אבל השלמתי... למה זאת הפעלה? כן. אתה יודע מה זה רייס קונדישן? כן. יופי, מישהו יכול להגיד לו מה זה דיפנדנט בין שתי טרדים מבחינת רייס קונדישן? אני אולי אשאל לי... לא, אני בכוונה רוצה, זה יענה לך על השאלה. אוקיי. כל סדר. מה? רגע חבר'ה, שקט.
זו שאלה חשובה, תקשיבו, זה הבעיות בואו נקרא לזה כלום, 1,000 אלגוריתמים מ1,000 שיעורי בית, ובסוף תגישו 0, למה? על התנגשויות. אני אומר לכם את האמת, כאילו, אם לא תשימו לב לזה שיש התנגשות או רייס קונדישן, אני מביא לכם הפרחה בשניות, זו שאלה במבחן של כל כך. בשנייה, מבחינתי לא זיהיתם רייס קונדישן, אין אלגוריתם. אין אלגוריתם, הצלחתי לדפוק לכם את כל הזיכרון. מה רצית להגיד? מה השם דרך אגב? תגידו לי שמות למה... כן. אוסקר, כאילו, רייס קונדישן זה כשהביצוע שלך משתנה אם אתה מליץ את זה בסדר שונה. נכון. זה בסדר שונה. תן לי דוגמה. פלוס פלוס ומינוס מינוס, דוגמה קלאסית, אז אם נגיד אתה עושה פלוס פלוס במשתנה A, ואז אתה עושה בעוד מינוס מינוס, אז אתה התחלת את פלוס פלוס עבור A, הוא קיבל פלוס 1, אבל המינוס מינוס כבר חטף את A, והוא מחכה עדיין. ואז הפלוס פלוס סיים, הוא יגיע בפעם נגיד 2, המינוס מינוס עדיין אצלו יש 1. אז אני אתן את הדוגמה שלו בקונקרטיות טובה, אחלה של דוגמה. לא, אבל כאן אני אולי אחדד את השאלה שלי. מה שאני לא מבין זה, אם קודם הוספתי את A ל-B, עוד לפני שבאתי להוסיף את B ל-C, אז עכשיו C יקבל גם את A. אבל מה אמרתי לך? מה? כרגע באלגוריתמים לא אומרים, אני לא מגדיר לך איך אני מחכה שכולם יסיימו. הסטפ הזה, עד שכולם לא מסיימים, הסטפ הזה לא עובד. לא, אבל אם הוספתי קודם את... זה מערכים אחרים? בכל סטפ? לא, זה אותו מערך. תחשוב שהוספתי את A ל-B, סבבה? אני לא מרגיש אני מסכן, לא מסכן. טרד, בוא אני אגיד לך, כל הטרדים משכו את האלה. מה זה, סליחה? כל הטרדים, זה כמו שהוא אמר, הרייס קונדישן הזה, כל הטרדים משכו את הערכים. סבבה? משך הערכים האלו. מה יש לטרד הזה? משכו אותם לפני שמישהו יתקן? תודה רבה. ועכשיו מה? ברור. זה מה אמרתי, אני לא מטפל ברייס קונדישן פה מבחינת בוא נגיד את זה מבחינה פורמלית, מבחינה תיאוריה, אני כרגע לא מטפל לך בסינכרון. זה לא רייס קונדישן, כי הרי הטרד הזה, על איזה קובייה יעבוד במערך? על קובייה ימנית. מישהו כותב אליה? לא, אבל מישהו קורא ממנו. סבבה, קראו לפני זה. אוקיי, אז אתה מניח קראו קודם. כן, אתה יכול גם ליצור מערך בשני מערכים, אם זה כזה כואב לך. אוקיי. מבחינת דופליקייט, ואם יש לך אחלה... אז אני לא מבין בדיוק מה ההבדל בין זה לבין שהם יהיו דיפנד. דיפנדנט, שניהם יכתבו למקום. תחשוב שלדוגמה, אני ואתה עובדים על קובייה במערך. יש הדבר הזה 5. אתה רוצה לעשות פלוס פלוס ואני פלוס פלוס. אוקיי. מה הצאת? 7. כן. אתה משך 5, אני משכתי גם 5. לפני שכתבת. יצא 6 ממך ו6 ממני. אם היינו עושים גם את הדוגמה של המינוס מינוס, בכלל, אתה כתבת 6, ומה באתי כתבת 4. עוד יותר גרוע. ואינדיפנדנט זה אומר ששנינו לא עובדים על אותו מה? על אותו דאטה. לא כותבים לו. לא רק כותבים, אנחנו לא עובדים, זה לא יהיה בהכרח כתיבה, זה יכול להיות הצבה, זה יכול להיות השמה, זה יכול להיות מלא דברים. פה אני מגדיר לך ממש אלגוריתם שכל סטפ, כל טרד עובד ממש על קובייה נפרדת. אנחנו לא עובדים על שום קובייה ביחד. חבר'ה, זו שאלה כאילו חשובה. שימו לב, אף טרד פה לא עובד עם שום טרד בכל סטפ על אותה קובייה. כל אחד עובד בנפרד, בגלל זה קרשתי פה, לא אכפת לי. טוב, איך שאתה רוצה מתי שצא. אני אתחיל את הסטפ עד שכולם סיימו, כי אני באמת חייב שכולם יסיימו. מה לך לשאלה? תבוא אליי. בואו נחזור לשאלה שהייתה אז, מבחינת remove duplicates. אז גם אני לא נמצאת פה, רעות שאלה אותי אחרי זה איך אני מסדר את זה מבחינת סינכרון וכל הדברים, ומצאתי לה פתרון כאילו פשוט. בואו נדבר ישר על ה-remove duplicates הפרלל, שעברנו כבר על הנאי. מה שאני מקבל מערך ומה אני רוצה לפלוט? מערך בלי כפילויות, 8, שמה אני אחזיר? 8, תוכלות אחרון. כן, מה אני עושה את הראשון? ממלא. עכשיו אתם יודעים כמה עולה מיון? לא בריבוע. סבבה? מעולה. אז מיינתי. למה מיון עובר? אפשר להסתכל...
מה זה? הסתכלת עליי, יופי, אם יש מישהו שיותר כאן ממני, מה אני יודע כך שיש? שינוי. אם מישהו לידי, עכשיו זה בערך אחרי שעשינו מיון, אני יודע שפעילות, זה מה שמיון עוזר לי בפועל מבחינת כוח, מבחינת אני נקרא לזה השוואה. אז מה אני יכול לעשות עכשיו? אני רוצה שרק מישהו מכל הרצף של השווים האלו יישאר מה? דולק, וכל השאר לא דולקים. אז מה אנחנו עושים? אמרתי לכם, הפתרון הכי טוב שיש זה ליצור מערך פלקס של 1, 0, 1, תאמן לי על תכונה מסוימת, 0 יסיים לי על תכונה, אי תכונה. אז במקרה שלנו אני רוצה שאחד יהיה חבר'ה שקט. פעם שמופיע ראשון. איך פשוט ייצג לי? המוקד של כל האלו, כל אלו שחוזרים לעצמם, 0 אני לא המוקד. מה קבענו שהוא המוקד? פיסמלי. נכון? זוכרים את זה? כל אחד משווה. ברגע שאני רואה שכן שלי שהוא אותו דבר, מה אני שם על עצמי? 0. אז בתכלס כאילו פרוטוקול שאתם תראו, מתחילים את כל המוח הזה לאפסים, ואז כל אחד שרואה שינוי מצפון שלו הוא שם 1, כי אז הוא יודע שפיסמלי. עכשיו מה שאמרנו עכשיו. מה עושים עכשיו? למה? כדי לגלות את האומר נכון, כי למה גודל, מה פרפיקס שם ניתן לך, למה נותן לך את האורך שם הסופי? בדיוק, כל אחד מה מייצג לי? איזה מישהו שהוא יוניק, נכון, איזה מספר שהוא יוניק במערך, כמות האחד נותן לי את כמות האיברים שהם יוניקס. מה אני מקבל באיבר הסופי? את כמות האחדים, כי חיברתי את כל האיברים במערך, כל האיברים במערך, 0 או 1, זה טריק שהולך לכם מים במבחן ובשיעורי בית, זה טריק קבוע. ואז מה אני יוצר? מה בגודל? 6. יפה, למה הוא כבר הציג את זה ככה? לא אהבתי. אוקיי. מה עכשיו אני עושה אבל? יצרתי מערך גודל 6, סבבה, הכל טוב ונחמד. מה אני עושה? איך אציג אותם במערך החדש? מה השם? יונתן. אוסקר ויונתן. 70 שמות, אבל ככה אני פחות אהיה איתכם בסבבה. כן. עשית את המאסק שלך, אז כל אחד שקיבל... מה זה המאסק? 1 מה-0. לא, זה? כן. אוקיי. ואז כל אחד שקיבל 1 בודק איזה מספר יש לו בפרפיקס. אוקיי, ולמה אתה מבטיח לי שהם שונים? למה זה מבטיח לי שהם שונים? כן, למה אתה מבטיח לי שכל אלו שהם אחדים הם שונים? אתה צריך להבטיח את זה כדי שלא יהיה כתיבה. אתה 1, אתה הוספת לפרפיקס שם 1 ולפחות העלית ל-1. יפה מאוד. עד לפה הבנתם? מה נכונים פחות או יותר התשובה? זה הדברים שאני מחפש. תוכיח לי שאין כתיבה משותפת. תן לי את ההבנה הזאת. תוכיח לי שאשכרה הגעת לבי הזה, למערכת חדש, שאשכרה אתה בנכון. אוקיי. מה הבעיה שלי עם התשובה שפעלה בסופו של דבר? זה ממוין. לא קיבלתי מה? בסדר המקורי. בסדר המקורי, נכון? איך הייתם פורטים את זה? אתה יכול מההתחלה ליצור מערך חדש ששומר את המספרים ואת האינדקס המקורי שלהם, ואז למיין את זה שוב בסוף פעם. בואו נתאר את זה ביחד איתכם. ליצור מערך חדש. זהו, זה חבר'ה, כאילו מי שרוצה אתם יכולים ללכת. אני מבחינתי... רגע, אבל לא, רגע. שנייה, קר פה, לא לדבר ביניכם. תלברש, ביניכם באהבה. מי שרוצה ללכת, באהבה. סיימנו את הטיפול. מפה אני עושה העשרה. כן, רגע, עושה הבא לשמוע את התשובה שלו, רגע. כן, איפה... לא, תגיד את ה... שירותים תוכל מבחינתי על פי אקס ראשון, הרי שמרת את כל מי שהוא פריימרי, נכון? תצטרך לקרוא גם את המהירות בצורה שונה. טוב, בואו נסתכל את המערך הקודם שהיה לנו
אז המערך היה מיוצג בצורה הזאת, נכון? בוא נכתוב לנו את והמערך הסופי שלנו היה בסוף 1, 4, 5, 6, 8, 32. כן, מה רצית להציע? המערך הראשון, ליצור ממנו מחדש, שכל איבר יהיה המספר, ואז האינדקס שלו במערך. טאפל. כן, בדיוק. אוקיי. אז אתה אומר, אני אצור 8.1 עכשיו, פסיק 0, יותר נכון, ויהיה נכון? ו5.1 וכולי וכולי, נכון? כן. איך אתה מבצע עכשיו מיון? עכשיו כשאתה ממיין נגיד, קודם כל אתה משווה לפי הספרה עצמה, נגיד את 8 ל-5, ואחר כך אם יש לך נגיד 5 ו-5, אתה חושב שאתה יכול לעשות את זה? כן. כן? לא. אם אתה לא מגדיר לי פורמלית איך אתה עושה את זה, אל תגיד לי שאתה יודע, עד שלא עשית את זה פורמלית, אתה לא יכול להגדיר. משווה לפי הספרה עצמה. כן, אבל איך אתה עושה את זה במרצורט או במרצורט או הכל, אתה גם משווה לפי הספרה, ואז אחרי זה אתה משווה לפי האינדקס. מה הבעיה? זה בעיה. למה? כי יכול להיות עכשיו אתה כותב לו קום במקביל, יכול להיות שעכשיו שניהם ישבו, ואז עוד שניים ישבו, ויהיה לי פה סוג של מרד שהוא לא תקין. לא, זה מערך, אתה משווה שני איברים. לא, אבל אתה לא יכול לעשות את זה במקביל, ההפך, אם כבר אתה מסיים את המיון, ואז ממיין לפי הטאפלים. אתה יכול אולי להסביר לי שוב, בסוף אתה ממיין לפי איזשהו תנאי. נכון, אבל התנאי שלך מיין לפי הערך, ואז אחרי זה אתה רוצה למיין לי לפי מה? אינדקס? לא, בבל סורט הוא צריך להגיד תחליף בין שני האיברים. אבל אתה עובד במקבילים. נכון. מה זה אומר? איך עבדת מקבילים? מה הטסקים היו? לדוגמה, בטובות, איך היא שיפרה את זה? היא אמרה זוגות, זוגות, זוגות טובים, נכון? סבבה, אז תתחלף, מה עכשיו אתה עושה ביניהם? משווה עוד פעם ביניהם? אבל אתה צריך שהם יסתיים. לא, בבת אחת, לפני שאני מחליף, אני קודם משווה גם את ה-8 ל-5 וגם את ה-0 ל-1. אבל אלו שהם סיימו, לוקח חשוב, ואז הוא רואה 8 ו-8 והוא מתחלף ומישהו זה פעולות שאני צריך לעשות. זה לא פשוט, בוא נגיד, בפחות אתה תוכל לעשות את זה, כי אז באמת ההשוואה של השווה, אתה כן תעשה פליפ לפי הטאפל הימני, אבל מבחינת מרצורט זה לא בהכרח יעבוד לך, וביטוניקסורט שתלמדו בהמשך לא בהכרח יעבוד לך, אז אתה צריך להגיד את זה בצורה נורמלית. כי אם אתה לא לעבוד בלסורט, כי אנחנו לא רוצים לעבוד עם בעבוד, כי למה? הוא שלם. אתה רוצה לעבוד עם לוג בריבוע, נכון? אוקיי, אז אפשר לעשות למיין פעם. אז פעם אחת. תגדיר לי. מיד לפי זה. פעם אחת לפי האיבר השמאלי בטאפל, ובפעם השנייה לפי האיבר הימני בטאפל. איך, אבל אז יכול להיות לי מתי אני מיינתי בצורה הזאת, נגיד יופיע לי פה 1, 1, 4, 4, 5, 6, 6, 8, 32. מי יכול להגיד עכשיו שאני מיין לטאפל הימני לפי האינדקסים? אני מאבד את הערכים. אתה מאבד ערכים. למה? למה? מיין לפי אינדקסים, אתה תחזור אותו מוח. אז איך אני אפתור את זה? אני מיין לפי... לא, אוקיי. תודה. אז מה יהיה, חבר'ה? אני פשוט אעשה מיון לפי מה? לפי ריינג'ים. כלומר, אני אקח הפתרון שלו, כן? אני לא... עוד כאן נדמת בבעיה שלך. אני לוקח... וחבר'ה, לא להיפגע ממני או משהו על... זה לא צדקתם או לא, ההפך, זה טוב שאתם טועים וככה אתם לומדים. זה במקביליות, כאילו, זה שבירות. אתם כותבים תשובה, הכל הולך על אירור קטן. אז הייתי עושה פה מיון ממה, כלומר תופס את הריינג' 1 עד 1, איך הייתי רואה את זה? הייתי מחפש את הכי שמאלי ואת הכי ימני לפי הריינג', כלומר הייתי יוצר מערך של פלגים, סבבה? המערך של פלג, כל טרד יבדוק אם הוא הכי שמאלי או הכי ימני, כלומר אם בצד ימין יש לו שיפוי ובצד שמאל מה יש לו? את אותו איבר, ואז מה אני יודע להגיד? שישאר וזה יישאר דלוק, כלומר עם איזה אות מסוים שזה left וזה right, אז אני יכול לשים פה שזה יגיד לי 1 פסיק האינדקס פסיק המיקום שלו, ואתה מסובך, בגלל זה לא רציתי את הפתרון הזה, אבל אני יכול לגלות ריינג'ים ואז לעשות מי לפי הריינג'ים לפי הטאפל, כאילו שנעיתם ויעבור. זה לא ברור, מה, כאילו, אוקיי, איזה פרדיט בהתחלה, שלב ראשון, מה אתה עושה? שלב ראשון, אם אתה אמר, שלב ראשון צור טאפל. כמה אתה? אור של... יופי. שלב של... מיון לפי המה? איך השמאלי? מיון של מה? של המערך הזה.
המקורי. של הטאפלים? יצא לקחת את המערך רגיל ויצרת לו טאפלים. שמעת תמייל אותו? מי זה אותו? את המערך הטלים החדש שאתה, לפי מה? הערך השמאלי. הערך השמאלי זה היה הרעיון שלך פה. קיבלת עכשיו ממוין שלכל לא יכול למה לפי מיון רגיל, פשוט תשווה לפי A, I, במיקום טאפל. AI מה זה? זה טאפל, ותמיון לפי הערכים בשמאל. זה מיון רגיל פשוט. מה אכפת לי אם זה טאפלים או שזה איבר ב'? תסתכל פשוט על האיבר הזה, עכשיו תתייחס לטאפל הזה, האיבר הזה. סבבה? יופי. עכשיו מה אני אגיד פה? אותו אלגוריתם מקודם, הוא אותו דבר, רק הוספתי פה טאפלים. סבבה? עכשיו, מה קורה? קיבלתי את הפעיל בסופו של יום. 1, 5, 6, 8, 32. נכון? בסוף. זה מה שקיבלתי לאחר כל האורקס הזה והכל. קיבלתי את המערך מה כתשובה, נכון? את החדש הזה. זה הביט לאחר כל הדברים והכל. אז מיינתי, עשיתי את ה-1, 0, 1, 0, 1, 1, 0, 1, 1. נכון? עשיתי את הפיקסם, יצרתי בי, הצפתי את כולם. זה הפתרון הקוד שלנו, נכון? מה אני רוצה? הצגתי אותם לטאפלים, סבבה? אז בואו נראה רגע את המיקום של... המיקום הזה היה 6. היה לי אחרי זה את ה-2, 5, 1, 6, 4, 8, 0 ו-32, 5. מסכימים איתי שזה מה שקיבלתי עכשיו כאוטפוט מכל התהליך שלי הפעם פשוט עם הטאפלים? מה אני יכול לעשות עכשיו? למה? לפי האינדקסים. סבבה? ואז פשוט לקחת מהטאפלים שבצד שמאל, מערכים בצד שמאל. לא הבנת? לא, הבנתי, אבל האחד יהיה מחוץ לפרמקיץ. למה מחוץ לטווח? כי זה המקום השישי, זה לא... בסדר, אבל מה אכפת לי? אין לפי האינדקסים, אז איך... מה אכפת לי? זה יהיה פשוט... האיברים. יופי, מקסימום. וענה לכולם על השאלות, כי מישהי שאלה אותי את זה ופתרתי לה את של השיעור. אז הנה יש מלא טריקים שאפשר לעשות, הנה שמת לב דווקא, המיון לאחר כל הדברים עזר לנו לפי האינדקסים דווקא בסוף, לא בהתחלה שהייתי עושה את זה, כי זה לא עזר לי, במילא, דרך אגב, תמיד השמאליים יישארו לי בסופו של דבר מיון, כי זה לדחוף לי לפי השמאלי, בקטע השמאלי. מקסימום, אין בריבוע ההוא שלך, כן, רעיונות, משהו, מישהו. עבור כל איבר, אתה חושב, זה טוב. עבור כל איבר אתה בודק. מה זה איבר? יש לך אין איברים במערך? כן. עבור כל איבר אחד? תגדירי טרד. זה מה שאני אומר. לא, תגדירי טרד.